שלום רב לכל המכובדים המשתתפים בעצרת השנתית לזכר יהודי יוון שנספו בשואה. לציון 83 שנים לתחילת גירוש יהודי יוון למחנות המוות, ולציון 81 שנים לשחרור מהמחנות ולסיום המלחמה. למרות שהם עזבו, אז תודה למר משה ליאור ראש עיריית ירושלים, לגברת פפס, נציגת שגרירות יוון בישראל, מר דני דיין, יושב ראש יד ושם, בריאות שלמה לנשיא הארגון, מר שמואל שבח, שלא נמצא פה. חבריי המכובדים, ניצולים יקרים, בני הדור השני, השלישי והרביעי, חברי ארגון ניצולי מחנות ההשמדה יוצאי יוון בישראל. עם ישראל בארץ ישראל נמצא בתקופה זו במערכה מורכבת ומתמשכת על קיומו וביטחונו במספר חזיתות, קרובות ורחוקות. אנו מתמודדים עם מלחמה פיזית מול אויבינו בעזה, ביהודה ושומרון, בלבנון, באיראן, בתימן ובגרורותיהם. במקביל ברחבי העולם כולו, אנו עדים לגל עכור ומתגבר של אנטישמיות ושנאת ישראל, המהדהדת ומזכירה את ימי המשטר הנאצי לפני קרוב ל-90 שנה. גם בימים קשים אלו נמשיך להזכיר ולזכור, וביום מיוחד זה נזכיר את שקרה לעם היהודי בשואה וליהודי יוון בפרט. שהובלו אל מחנות המוות על ידי הגרמנים הנאצים ועוזריהם ונספו באכזריות נוראה. כמו בכל שנה, אנו מכבדים את זכרם של בני קהילות יוון שנרצחו בשואה, טרגדיה שהתחילה עם כיבוש יוון באפריל 1941 וסיומה עם שחרור אדמת יוון באוקטובר 1944, והשחרור הסופי ממחנות המוות שבפולין במאי 1945, לפני כ-81 שנה. לפני כ-83 שנה, באביב של 1943, רעדה האדמה עבור יהודי יוון. הנאצים החלו בהעמסת יהודי סלוניקי ביוון כולה, דחוסים וצפופים בקרונות בקר, בדרך אל מותם באושוויץ בירקנאו. משפחות שלמות, ילדים, נשים, זקנים, ללא הבדל, ללא קשר לאופי הקהילה או למוצאה, את כולם לקחו רק בגלל שהם יהודים. כך נשלחו אל מותם יהודי יוון על 33 קהילותיהם בכמה משלוחים. בסלוניקי המפוארת שכונתה ירושלים הצ'יקה, ירושלים של הבלקן, לא נותר כמעט דבר. מקהילות משגשגות שחיו וצמחו במשך מאות ואף אלפי שנים ביוון נותרו תוך חודשים ספורים רק מעטים. כדי לכבד את מסעם האחרון, אנו בארגון ניצולי מחנות ההשמדה יוצאי יוון בישראל, מהווה את ארגון הגג לכל יהודי יוון שהגיעו לישראל בכל התקופות, ממשיכים לשאת את להביא את הזיכרון. גם השנה הצגנו אתכם בגאווה בצעדה המסורתית בחודש מרץ בסלוניקי, שבו צעדנו מכיכר החירות לתחנת הרכבת הידועה לשוויצה. כל אחד מאיתנו בהנהלת הארגון וכל חבר שהגיע לכאן ממשיך לשמש כנציג וכשליח של אלה שלא זכו, של אלפי משפחות שנספו ושל עשרות אלפי משפחות החיות בישראל ומוצאם ביוון. ונאמר שוב ושוב, לעולם לעוד עם ישראל חי. אמן. תודה. עוד משהו, כיוון שאין לנו הרצאה נוספת מוזמנת, אז אני מוסיף איזשהו משהו קצר אבל חשוב, שהיא בעצם המבט ההיסטורי פסיפס התרבויות של יהדות יוון. השנה, כאשר אנו מתייחדים עם זכרם, אנו מבקשים להעמיק אל תוך השורשים של יהדות יוון, שהייתה פסיפס אנושי ותרבותי ייחודי ומפואר, והורכבה משני קהילות יסוד עיקריות, שחורבנן ופצע בל ירפא בתולדות עמנו, הקהילה הרומניוטית והקהילה של מגורשי ספרד דוברי הלדינו. היהודים הרומניוטים, שורשים של מעל 2000 שנה ביוון. הרומניוטים הם מן הקהילות היהודיות העתיקות ביותר באירופה ובתפוצות בכלל. שורשיהם ביוון מגיעים עד לימי בית שני ולפניו.
בתקופה ההלניסטית, שרשרת הדורות שלהם ביוון נמשכת למעלה מ-2000 שנה. הקהילות חיו באזור ההלניסטי והביזנטי, בעיקר ביוון, אסיה הקטנה, בבלקן. מקורם של הרומניוטים הוא ביהודים שהגיעו מארץ ישראל החל מהמאה השלישית לפני הספירה, וסידרו לעצמם את השפה בניב יהודי, יווניטיקה, ככה קראו לנוסח הזה, וכן נוסח תפילה ומנהגים ייחודיים להם. הקהילות הרומניוטיות גדלו והתעצמו אחרי חורבן בית שני, כשיהודים רבים גורשו, הובאו כעבדים או היגרו לאותם אזורים. תפוצתם כללה את אזור אסיה הקטנה, יוון, איי יוון, קפריסין, אלבניה ובולגריה. הקהילות הגדולות ביותר היו בבולגריה וביוון, ביואנינה, הייתה בסלוניקי, בארטה, חלקידה, פטרה ובאיים קורפו, קרטין, זקיתוס, לסבוס, חיוס, סמוס, רודוס. היו גם קהילות קטנות במקומות האלה. קהילה קדומה, למי שלא יודע, הייתה גם ברומניה, גם של רומניוטים, שהגיעו עוד לחבל הדנובה לאחר הכיבוש הרומאי. וכן באזור איטליה, בעיקר בקלבריה, פוליה וסיציליה. המונח רומניוטי הוא מונח היסטורי, המציין יהודים שמקורם באימפריה הרומית. השם רומניוטים ניתן לאותן קהילות יהודיות החל מהתקופה הרומית ובעיקר הביזנטית, ופירושו היה היהודים של העולם הרומאי-ביזנטי. מקור השם רומני, רומניוטס, כך קיבלו תושבי האימפריה הביזנטית את עצמם. האימפריה כונתה בדרך כלל רומניה. אזרחיה הנוצרים כונו רומאים. ויהודיה דוברי היוונים נקראו רומניוטים, רומניוטס, שמשמעותה למעשה תושבי רומניה, ככה קראו לאזור. לכן יהודים רומניוטים הם יהודים של רומא המזרחית, ככה קראו לאימפריה. שהיא האימפריה הרומית המזרחית, אשר ניתן במאה הרביעית, כאשר בירת הקיסרות הרומית עברה לקונסטנטינופול, בירת האימפריה הביזנטית. שטחי האימפריה הביזנטית כללו את שטחה של יוון המודרנית, הבלקן, השם רומניוטס מתייחס לקבוצת יהודים שחיה באזור במשך מאות שנים. תרבות ושפה. הרומניוטים פיתחו תרבות ייחודית, ושפתם הייתה יווניטיקה, יוונית יהודית, שפה שכתבו באותיות עבריות, אך נשמעה כיוונית. מנהגים בנוסח תפילה, הם החזיקו בנוסח תפילה עצמאי, נוסח רומניה, מהמילה רומא, המשלב פיוטים עתיקים שלא נשמרו באף קהילה אחרת בעולם. הקהילות רומניוטיות אלה, ובראשם יאנינה, נמחקו כמעט לחלוטין באכזריות. ב-25 במרץ 1944 ריכזו הנאצים את יהודי יואנינה והעלו אותם למשאיות פתוחות ומשם לרכבות, ואחרי נסיעה של 9 ימים הגיעו לאושוויץ. רובם נספו מיד. שמותיהם חרוטים על לוחות השיש הקבועים בבית כנסת שנקרא קהל הקדוש ישן ביואנינה. הייתי שם בשנה שעברה, התפללתי בשם כולכם עבורם. בין ההרוגים היו יותר מ-500 ילדים מתחת לגיל 13. רק 112 מיהודי יואנינה שרדו את מחנות ההשמדה. וכך נגדעו 2000 שנות יצירה והמשכיות יהודית ייחודית ביוון. הקהילה השנייה, צאצאיהם מגורשי ספרד. הקבוצה השנייה הפכה עם השנים לרוב המכריע של יהדות יוון. צאצאיהם מגורשי ספרד הגיעו לאזור החל בשנת 1492, בעקבות הזמנת הסולטן העות'מאני שבעצם שלט בכל האזור. תרבות ושפה. הספרדים, היהודים הספרדים, הביאו עימם את שפת הלדינו, ספרדית יהודית, את השירה, הרומנסות והלמדנות התורנית. העמוקה של תור הזהב בספרד. הם התיישבו בערים רבות, אך הלב והריכוז הגדול הייתה העיר סלוניקי. סלוניקי הפכה לעיר היהודית היחידה בעולם, שבה רוב התושבים, כולל פועלי הנמל, הסוחרים, היו יהודים. בשבתות שבת נמל סלוניקי מפעילות, עדות לעוצמה הכלכלית והרוחנית של הקהילה. העיר הצמיחה גדולי תורה, משוררים, עיתונאים ומנהיגים. הגרמנים הנאצים הפכו את סלוניקי המשגשגת לגיא הריגה תרבותי ואנושי. בתוך חודשים ספורים, החל מאמצע מרץ 1943,
החלו לשלח ברכבת יהודי העיר אל מותם. שפת הלדינו של חוות סלוניקי הרמו בה במשך 450 שנה, נדמה כמעט כליל באושוויץ. יש לנו מסר לדורות הבאים. שתי הקבוצות הללו, הרומניוטים העתיקים והספרדים שהגיעו אחריהם, חיו זו לצד זו.